חכי לי ואחזור, את חכי היטב, את חכי לי גם בגדול, מסגרי להלב. כשברקע שתי ארמיות של המצרים מתקדמות כבר לעומק סיני, מעוז חיזיון נפל וחייליו נרצחו בדם קר, במעוז פורקן הסמוך אבי יפה המשיך להקליט את קולות הקשר ואת השיחות שבתוך המעוז. ולכולם כבר ברור שהמצרים מתכננים לתקוף אותם בקרוב. דסי, את שומעת אותי? התחשת לי לדבר איתך. אני מת לדבר עם הביתה. רק טלפון אחד בקטר של הביתה. רק עם לא אחת. זה נותן לי ולמשפחה. הם במתח, הם לא יודעים מה קורה. תראה, אני כאן יושב, אני לא קורא את זה עצמי כל כך. זה נכון שכאילו אני לא קורא את זה? אני מתאר לעצמי שכאילו כמה את עושה. שלנו? למה לא? יש פילים, איך אתה מרגיש? אני לא קורא את זה, אני לא קורא את זה. מתי זה יפה? לא, זה מהמתח. אני הצעתי לראות כמה שפחות. בוודאי שיהיו אחרים שאומרים, מה פתאום? זה אנחנו המצרים, אנחנו צריכים לפגוע. אבל הפגיעות שלנו היו עקיצות יתוש. היו שם מאות ואלפים. היו שם כלי שריון. אני מדבר על מסות. במעוז פורקה ניסו לשמור על המורל. בין שלל הזוועות שנשמעו בקשר, הם ניסו למצוא שביב של תקווה. פתאום נשמע מהחמל בצד השני של הקשר קול מוכר. קולו של מפקד אוגדה 143, האלוף אריאל שרון. רגעים ביום השלישי למלחמה, במעוזים שעוד נשארו בהם חיילים חיים, היו להם שלוש ברירות. להילחם עד הכדור האחרון, להיכנע, או לנטוש את המעוז ולנוע מזרחה, לכיוון כוחות צהל. אם הם רוצים, הם כובשים פה ככה בקלות. ככה, ייקח להם חמש דקות, ייקח להם. זה המטרה שלהם. המטרה שלהם כמה. הרי טנק אחד, שני טנקים כובשים לך מעוז. מה זה חוכמה גדולה? הייתה רק קשרית שהיא דיברה איתנו. לא היה מפקד בקשר. שאלה אותי, תוך כמה זמן אתה יכול לעזוב את המעוז? מה? לעזוב את המעוז? למה? ביתי מבצרי. ניסיתי להתקשר אחורה למפקדת החטיבה. לא היה קשר, מי שהייתה שם על הקשר, גם בכתה. בכתה על הקשר. אמרתי, לא יכול להיות שבחמל אין לא קצין אגם, לא סמחת, לא מחת. הלו, מי זו? איריס. איריס, את יכולה להשיג לי את בני? אני לא יכולה לעזור. בני, שם איתם חמדה. תראי, איריס, זה דודו. כן. אני, אתם יודעים איפה אני נמצא. לא. אנחנו כל החבר'ה פה, אנחנו בינתיים בסדר. כן. חוטפים הרבה, אבל בינתיים בסדר. אוקיי. אז פשוט תדעו שאנחנו בסדר, תשתדלו לעמוד איתנו בקשר. אוקיי. 100%. שלום. אני זוכר בסוף היום השני הייתי בעמדה והייתה תחת הפגזה כמובן.
וזה שהייתי בעמדה אומר שהוא שמע שהקומנדו המצרי לא לוקח שבויים. או שהייתי בעמדה עם בחור מילואימניק, אז הוא אומר, בדיוק נולד לי ילד, ועוד קיוויתי לראות אותו. ביום השני כבר, הייאוש כבר התחיל לחלחל. בסוף היום השלישי כבר היה ברור שאי אפשר להגיע אלינו. היה ברור לנו שאנחנו באים בתור. חבר'ה, זה בסדר, תפסיקו עם הנקווה, זה כאילו, מה זה? אתה יודע, תפסיקו עם זה, אני חייב. אתה צריך עוד כמה זמן, תשמעו פתאום סיסטרה. אתה צריך לנות מצוין. שצריך לסמוך על חיל האוויר שלנו. ואז התחילו הדיבורים מה אנחנו עושים, ואז מפקד המעוז, שעודות לא יצאנו חיים, וזה, תשמע, זה קשה לתאר איך הוא ניהל את זה. מאיר? מאיר, כן, מאיר ויזל. אחרי שמעוז אחד שלי נפל, וראיתי שאיזה גילויי גבורה שלא יראו, לא תהיה ברירה, אלא או ליפול או להיכנע. פניתי בצורה תוקפנית לגורמים ואמרתי להם, אני תובע חילוץ מיידי, או אני אחליט, אני מסיק לבד את המסקנות, שאלו אותי איזה מסקנות, אמרתי, אני אחלץ את עצמי. מול המיתוסים שלנו ומול העבר שלנו, זה לא כל כך פשוט להחליט על לנטוש מקום, לא פשוט להחליט לא לראות. זו החלטה קשה. להיות ככה בחברותה, יש איזו תחושת ביטחון. גם למות ביחד זה יותר נעים. אותם רגעים הוחלט בפורקן לנסות ולצאת מהמעוז. לפתע, הופיע בשער המעוז טנקיסט. זה היה אפרים שולמן. חבריו לטנק, יורם מילון, דוד פישקוב וקובי ראובני נהרגו, והוא הצליח להימלט. המפקד נהרג כבר בתחילת הקרב, על ידי כדורים. ברגע שהמפקד נפגע, נפגע גם הקשר, אני הייתי בתא נהג, ולשני אנשי הצריח חטפו צרור, שניהם נהרגו על המקום. חברים שלך? חברים שלי לצוות. כשראיתי את זה, החלטתי להישאר בתא נהג, ולא לצאת ממנו. המצרים לא ניסו להיכנס פנימה, הם חשבו שאני אחנק בפנים או משהו כזה. אני ישבתי בתוך תא הנהג במשך יום שלם. יום שלם? יום שלם, כשהמצרים כל הזמן מסתובבים על הטנק, מוציאים חלקים. יום שלם הוא התחבא בתוך הטנק, ורק כששמע שהמצרים עוזבים הוא יצא ממנו, והתחיל להתקדם לאורך התעלה למה שנראה לו מעוז של צהל. זה היה מעוז פורקן. ראיתי מין טל כזה גדול שחור, עם הרבה מאוד דירות טייל, ו... בעצם טיפסתי על הטל הזה, ונכנסתי פנימה וראיתי כתובות בעברית, והבנתי שהגעתי למעוז. התחלתי לצעוק איך אני עובר פה, אני טנקיסט. נשלחו שלושה חיילים מבפנים עם נשק מכוון אליי, ואני כמובן פרקתי את האוזי, כדי שיראו שאני לא אויב, ובעצם נתנו לי להיכנס פנימה. ומבחינתי, כאילו, זהו, ניצלתי. ינקלה טרוסטלר יצא עם 43 חיילים ממעוז מילאנו. רק מחצית הגיעו לנקודת המפגש עם צהל. כמה נהרגו בדרך. הכוח התפצל במהלך הקרבות וגורלם של אלה שלא הגיעו לנקודת המפגש עם צהל היה אחר. כמה נלקחו בשבי כשתפסו מחסה בחדר בבניין בעיירה המצרית קנטרה, וכמה נרצחו לאחר שנתפסו. המצרים רצחו 9 שנשארו בחדר. למה נשארו? חלקם ייתכן שהיו פצועים קשה מדי. חלקם היו עייפים מדי, חלקם אידיאולוגית לא רצו ללכת לשבי. דוד אבו דרם יצא גם הוא ממעוז אורקל עם כוח של חיילים כדי לנסות ולהגיע לנקודת מפגש עם כוחות צהל. הצלחנו להתגבר בדרך על 2 מערבים, 2 קילומטר מצפון ללחצנית. חטפתי פגיעה, לקח לי את הכתף ואת השכם. היד פשוט הפסיקה לתפקד, ואז הסתכלתי שאני לבד. כשאני ראיתי את הפציעה שלי, ההחלטה הייתה בשניות ליפול בשבי. באותו רגע, זה רגעי החלטה קשים. אבל שניות, אתה מקבל את ההחלטה, קם
ורץ עם יד אחת למעלה, כי היד הזאת לא תפקדה, רד עם יד אחת למעלה, רץ לתוך המצרים, ואז ראיתי את מחזה הזוועה. העמידו חלק מהחיילים ליד הזחלם על הציר, הם רצחו שם אותם בדם קר. הם היו, מה שנקרא, העמידו אותם פשוט בשורה, ירו וקידנו אותם. למה הם לא הרגו אותך? לא יודע. לא יודע. והיית לבד? לבד. עבר שם אחד בדרגת סגן אלוף. הוציא אותי הצידה, נתן לי סיגריה במקום וכו', ואז פינו אותי לפורט סעיד. תלילו בי קשה. ואז החליט מי שהחליט לתת לי איתורוז. בינתיים 33 חיילי מעוז פורקן החלו את הנסיגה שלהם ביום שלישי בלילה. תסביר לי איך 33 חיילים יוצאים ממעוז שלא מוקף במחלקה, אלא בגדודים וחטיבות ואפילו יותר מזה, מצליחים לצאת ולא רואים אותם. נס משמיים. אין לי לזה שום הסבר אחר, לא רק זה. בערך אחרי כמה קילומטרים, הלכנו לאורך הכביש, התחלנו לשמוע צעקות בערבית מסביבנו, מטרים. ואז מפקד המעוז אמר אחר כך שהוא נכנסנו לתוך חניון לילה שלהם. העיר השחר, ואנחנו רואים על החול, אנחנו רואים סימנים של צמיגים. ואני ישר אמרתי מפקד המעוז, זה BTR'ים, אנחנו בזה בשטח של האמות. ואז אנחנו ראינו מסביב אבוקות בוערות. מה זה היה אבוקות? טנקים בוערים. והתברר לנו שאנחנו בתוך קרב שריון. בזמן ההימלטות הספיקה אביאפה להקליט רק משפט אחד במכשיר ההקלטה, כשהם עמוק בתוך שטח סיני. שעה 25 בבוקר, חמתינים לבוקר, בבוקר יתחיל ודאי קרב רציני, יש מתח באוויר. בינתיים מתנהלים קרבות שריון לשריון בשטח שלנו. איך שאנחנו נשכבים, אנחנו רואים שני טנקים ובחמישה נגמשים, ואז מפקד המעוז צועק, אני רואה אתכם, אני רואה אתכם. אז אומרים לו, תראה זיקוק ירוק. הוא יורה זיקוק ירוק, הם לא רואים את הזיקוק, ואז מפקד המעוז אומר, אני יורה עוד זיקוק, אל תשימו לב לזה, אני יורה עוד זיקוק. ירה זיקוק ואמר, אני רואה אתכם, אני רואה אתכם. סליחה. ושני טנקים, שני טנקים הצליחו לרדת אלינו מהרכס. עכשיו, בשבילנו זה היה כאילו המשיח הגיע. עכשיו, יוצא בחור סגן מאחד הטנקים, ואומר לעלות על הטנק. איך 33 איש יכולים לעלות על טנק? ואז אנחנו כמו אשכול ענבים עלינו על הטנק הזה, אחד תפס את השני. הטנק הזה היה בפיקודו של שאול שלב. שאול שלב עצמו ישב בתוך הטנק והוא נהרג באותו יום. והוא פתח בדהרה מטורפת, כשהטנק השני מאחוריו, לא הוציא אותנו מהאזור הזה. לימים נודע לי שבאותם נגמשים שעלו על המצרים מעל הרכס, נהרגו חמישה בחורים מפלוגה י' שהם בעצם הצילו אתכם. שהם הצילו. והתחושה היא קשה, שאנשים נהרגו בשביל שאני אחיה. לא אני, כל ה-33. פחות מ-500 חיילי צה"ל יישו את מעוזי צה"ל במלחמת יום הכיפורים. מולם היו למעלה מ-100,000 חיילים מצרים. רבים מחיילי צה"ל נהרגו בקרבות או נרצחו לאחר שנכנעו. אחרים נפלו בשבי ומעטים הצליחו לחלץ עצמם אל עבר כוחות צה"ל. הצליחו להתקשר הביתה ולהודיע, יצאנו בחיים. בוני! כן. אני בסדר. איפה אתם? אני בסדר גמור. כן? כן. אני לא יכול לדבר, אני בוכה. הלו? זה נחשון? שלום, דבר קיש. איפה נילי? אני בסדר, אני יצאתי בשלום, הכל בסדר. ענת, מה נשמע?
לא, אני עברתי, ראיתי המון שריונאים, חיפשתי ולא ראיתי את גדעון. מי זה, קרמלה? שלום, סעדיה מדבר. כן, יופי, כל מצוין. אני נמצא במקום מצוין עכשיו, בעורף. אל תבכי, אל תבכי.